אבי! הלאה! תקיעה רצינית אתה. בני! הופה, חבר'ה, איזה יופי של נוף. אוקיי, חבריה, קדימה, on the line, on the line. כל הכדורים של מויה זה on the line. זה בווידאו. נמצאים על פסגות הארפין, גובה 3,000 מטר. מה גובה שם? 3,000. הנה רונן. משה, תודה. חבר'ה, רק... הנה רונן עם הדגל. איזה יופי. אבי אשכנזי, אבי אשכנזי! הופה! הנה רונן. היידה רונן, היידה, היידה בו, היידה בו, היידה בו! הנה אופר, אופר! הופה. רגע. תעמוד.